אני יודע במדינה יחסית חדשה ועדיין מתקסים עליה באף יער, וגם שאני אישה חדיים קצר שלא חושפת את האחת קום לך הצעית שלא מכסה מתחת. אני מרגישה משלוח, תופסים אותי, אני לא הבנתי, נצרח לכם, לא אכפתי עד שתבינו עכשיו. כלומר, אתם לא פוגעת לכם בשום זכות, אתם לא תחדרו לנהל אישיות, תזכו בזיים, כי אתם לא בקורס לבח זה שמי. זו אותי מיד, הורידו את היד מהחצאית שלי. אם לא עניינכם, אתם לא המקום טוב לבנות, וכל מיני תלונות ריביות, עזבו לי את הרחם. ואתם מתעסקים בסקינות, ומחלקים אותן להפניות, ושהן לא חשובות. אני עכשיו מרגישה פגועה, ואני כבר לא בטוחה. צור, צור הנה הפור, צור הנה הפור. רוב נאות יורדות מתרושת חניקה, ונחשב אין בעוד כי אני בוכה, בוכה את הנשמה. על הבוקר אני מקיע כידוע שלא הולך להיות גדול נורא של זיונים במוח. אני לא שובר את מזגנים וגם לא צורף את האנכים, אז אין לכם סיבה מתפוץ אותי על מה שמור אולי על הסבנות שלכם ברמת גן בוודאות כמו בנתניה. עזבו אותי מיד, הורידו את היד מהחצאית שלי. אם לא עניינכם, אתם לא מקום טוב לבנות וגורם להטרדות מיניות, עזבו לי את הרחם. מה אתם מתעסקים בקינות ומחנכים אותן לאפליות ושהן לא חשובות? אני עכשיו מרגישה פגועה ואני כבר לא בטוחה. צור, צור הנה הפור, צור הנה הפור. עזבו אותי מיד, הורידו את היד מהחצאית שלי. אם לא עניינכם, אין לו מקום טוב לבנות וכל האמת בנות מיניות, עזבו לי את הרחם. מה אתם מתעסקים בקינות ומחלקים אותן לאפליות ושהן לא חשובות? אני עכשיו מרגישה פגועה ואני כבר לא בטוחה. צור, צור מימי הפור, צור מימי הפור, צור מימי הפור, צור מימי הפור, צור מימי הפור.